הקדמה לתלמוד 10 הספירות, אות ק"כ. וזה שאומר רבי אלעזר בן רבי שמעון, לפי שהעולם נידון אחר רובו, והיחיד נידון אחר רובו. ומתוך שמדבר מכל העולם, אינו יכול לומר כמו התנא קמא, שיראה אותם כאילו הם חציים חייב וחציים זכאי. כי מדרגה זו מגיעה לו לאדם רק בזמן שזוכה לגילוי פנים ולתשובה מהירה. ואיך יאמר זה על כל העולם כולו, שוודאי יש לנו לומר שכל העולם כולו עדיין לא הגיעו למדרגה הזאת של גילוי, כי רק אחרי מדרגת הגילוי אפשר לומר שחציו חייב וחציו זכאי. אבל אם עוד לא הגיע למדרגה של גילוי, והוא עדיין במצב של הסתר, אז הוא עוד לא במצב שחציו חייב וחציו זכאי. והרוב העולם הם לא במצב הזה שהגיעו לגילוי. לכן שואל איך יאמר על זה, על כל העולם כולו, בזמן שהם לא זכו לתשובה זו, שנקראת תשובה מהירה. ולפיכך מוכרח רק לומר שהעולם נידון אחר רובו, והיחיד נידון אחר רובו. פירוש. כי אי אפשר לחשוב שאין האדם זוכה לבחינת צדיק גמור, אלא בזמן שאין לו עבירה ולא חטא מעודו. כי לכאורה הייתי צריך להסתכל על כך שאם הוא אדם צדיק, צריך שלא תהיה לו שום עבירה. ואם הוא חטא פעם מעודו, אז יש לו כמו איזשהו כתם בנפשו, והוא לא יכול לתקן כתם זה. הוא אומר לו, צריך לראות כך. כי לכאורה, אלה שזכו, שנכשלו בחטאים וזדונות, כבר אינם ראויים לזכות לבחינת צדיקים גמורים. והרי אנחנו יודעים, למשל על אבותינו, שבאו ממציאות של עבודה זרה לחלוטין. עוד אנחנו יודעים שיש גויים שמתגיירים. אבל זה עוד, נאמר שעוד לא היו יהודים. אבל אנחנו יודעים אפילו על משה רבנו, על אדם הראשון, שחטאו בחטאים. וודאי יהיו צדיקים גמורים. לפיכך מלמדנו רבי אלעזר בן רבי שמעון, שאינו כך, אלא שהעולם נידון אחר רובו, וכן היחיד. כלומר, איך זה פותר לנו את העניין, זה שהעולם נידון אחר רובו, איך זה פותר לנו את העניין שלמרות שעשה חטאים וזדונות, עדיין יכול להיות צדיק גמור. מסביר. כלומר, שאחר שיצא מבחינת בינוני, דהיינו לאחר שעשה תשובה מהירה, שאז זוכה תכף בתרי"ג מצוות ונקרא בינוני. דהיינו מחצית שנותיו חייב, מחצית שנותיו זכאי. לאחר זה, אם מוסיף מצווה אחת, כפי שלמדנו שהיא מצוות האהבה, שהיא אחת הכוללת את כל המצוות, מבחן שהוא רובו זכאי, הוא מכריע הכל לכף זכות. אז כאשר הוא אומר לנו שהעולם נידון אחר רובו, מתכוון לאותו אחד שנמצא בבחינת בינוני, וחציו חייב וחציו זכאי, כשיש לו כבר גילוי, ורק אז אפשר שאם עושה מצווה אחת, אז מכריע את כף של כל העבירות, נהפכת גם כן לזכויות. כנ"ל לדברי תנא קמא. הרי שאפילו יש בידו כף מלאה של עוונות וזדונות, נהפכים כולם לזכויות, כי הכל נידון אחר רובו. ודומה ודאי למי שלא חטא מעולם, ונחשב לצדיק גמור. לא שופטים אותו על כל פרט ופרט, שופטים אותו על הכלל. וזה שאומר שהעולם וכן היחיד נידון אחר רובו.
כלומר שהעבירות שבידו מלפני התשובה אינן באות בחשבון כלל. מדוע? כי נהפכו לזכויות. הרי שאפילו רשעים גמורים אחר שזכו לתשובה מאהבה נחשבים לצדיקים גמורים. אז מה הוא הוסיף לנו כאן? הסביר לנו שהם רוצים לזכות למצוות האהבה, שהיא בחינה ד', שהיא אהבה נצחית, שצריכה גילוי פנים, שהוא טוב ומטיב לרעים ולטובים, לרעים נקרא לרצון לקבל ולטובים לרצון להשפיע, בכל בחינותיו, גם מצד מה שיקרה בעתיד, וגם מצד מה שהיה בעבר, שזה נקרא צדיק גמור. הוא צריך להיות קודם במצב שהוא זכה כבר לתשובה מהירה. ולאחר מכן הוא מגיע למציאות שחציו חייב וחציו זכאי. ואז עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת העולם כולו לקרב זכות. זה נותן לנו את האפשרות להבין, היות והעולם נידון אחר רובו, נותן לנו להבין שיש פה מדרגה שלמה של זכות למרות שהיו חטאים. זאת אומרת, שופטים בן אדם, ובאופן מאוד פשוט בודקים אותו. אומרים, יש לו כך סך של עבירות, או כך סך של נתונים שליליים, כך סך של נתונים חיוביים. האם אומרים שהוא חיובי או שלילי? אם הוא חיובי אז כולו חיובי. אבל למה אי אפשר לומר שהוא בחלקו חיובי? כי העולם נידון אחר רובו. דהיינו אחר הכלל שנוצר מהפרטים. אם נוצר כלל חיובי מהפרטים, אז לא מסתכלים על הפרט מצד עצמו, אלא מסתכלים רק על הכלל, והכלל הוא זה שבודק את הפרטים. ולא בודקים דרך הפרט, אלא בודקים דרך הכלל הנוצר מהפרטים. אם למשל מישהו מכה עם פטיש על אבן, אבל הוא רצה ליצור מהאבן הזאת איזשהו כלי נאה, אז המכה על האבן מצד עצמה היא דבר רע. היא משברת ומנתצת. אבל אם אני מסתכל אחר רובו, אחר כל המעשים, אז גם השלילה יכולה להיות חיוב. צריכים להבין שיש פה עניין עמוק מאוד. מכיוון שבתורות המזרח מדברים איתנו על כך שהשלילה היא דבר רע. השנאה למשל, הכעס, כל הרגשות השליליים, לכאורה זה דבר רע. אבל השאלה היא, האם יכול להתקיים הימין בלי השמאל בעולם? האם אפשר שיהיה רק אור בלי כלי? האם אפשר לוותר על הרצון? האם אפשר לוותר על השמאל? ופה אומר לנו שלא. לא צריך גם. כי אם העולם נידון אחר רובו ולא אחר הפרטים, אז מותר שיהיו פרטים שליליים במכלול חיובי, כי אם הם משמשים, אם השלילה משמשת את החיוב, אז מותר שתהיה שלילה, כי אני לא שופט על פי הפרטים, אלא אני שופט על פי הכללים. ואת הדוגמה הידועה שאנחנו נותנים, אם אדם קופץ למעלה, אני לא שופט אותו רק על הרגע שהוא מתכופף. אי אפשר לקחת את הפרט הזה ולומר, הבן אדם הזה, הקופץ לגובה הזה הוא קצת בסדר וקצת לא בסדר. למה? כי יש לו גם רגעים שבמקום לקפוץ הוא יתכופף. אלא אם אני שופט אחר רובו ועשה מצווה שהכריע את הכל לקרב זכות, שהוא סוף סוף קפץ לגובה, אמנם הכל היה הכנות לפני כן, אבל סוף כל סוף הוא יקרא בפטיש,
עשה את הפעולה האחרונה, לכן הוא נידון אחר רובו. אבל זה רק בתנאי שהגיע לגילוי כזה, שיכול היה להכריע את עצמו על ידי אותה פעולה של אהבה. למה דווקא הפעולה הזו של אהבה מכריעה את הכל לקו זכות? כי האהבה באה לכלול את כל הפרטים לכלל אחד. ככה אדם צריך לראות גם בחייו. בכל אחד ממסגרות חייו, או ממחשבתו על מקרה מסוים. כשאתה חושב על מקרה, על סיטואציה מסוימת עם חבר, או עם חייך במצב מסוים, אתה צריך לשפוט אותו על פי הכלל. תשפוט אותו על פי הכלל, ואז תוכל לבדוק. הדבר שנשפט רק לעצמו, בזמנו ומקומו, הוא בדרך כלל נשפט באופן הלא נכון. כי אי אפשר להבין את הדבר שלא דרך הכלל. הכלל מכשיר את הדברים, או שאומר שהם לא נכונים. ואיך אני בודק? באופן מאוד פשוט. אם הפרט תומך בכלל, בא לטובת הכלל, אז הוא פרט נכון, למרות שלעצמו הוא דבר רע מאוד. כמו אותו אחד שחותך אדם אחר, הוא יכול להיות מנתח, וזה מצוין שהוא חתך. הוא יכול להיות אדם רע שרצה לפגוע בחברו, וזה ודאי דבר שלילי. והפעולה לא נבדקת מצד עצמה, הפעולה נבדקת ביחס לכלל הפעולה. מי שלא יודע את כלל הפעולה אינו יכול לשפוט. מי שיודע את כלל הפעולה יכול לשפוט. לכן כל אחד צריך ללמוד איך רואים את הכלל הזה. הכלל הזה הוא צריך להיות רק על ידי היכולת שלו לוותר על עצמו. היראה היא הוויתור של האדם על עצמו. היראה היא היכולת להסתכל לא על עצמו כדבר חשוב. העצמי הכוזב של האדם מחייב את האדם להסתכל על הפרטים ולא על הכלל. כי היראה אומרת שאני חשוב עכשיו ולא הכלל. המעשה הזה חשוב עכשיו ולא כלל המעשים. זה צד הגוף שהוא שופט לפי הפרטים ולא לפי הכלל, לא לפי הראש, לא לפי הנשמה, לא לפי הנפש השכלית. ולכן בכל פעם כשאנחנו באים לשפוט על פי הפרט, אנחנו טועים. אגב כך, ניתן להבין את כל אלו שמבקשים בראשי חוצות את חופש הפרט. האם יש חופש לפרט? האם צריך חופש לפרט? התשובה היא שהחופש לפרט מותנה. במה הוא מותנה? בכך שיעבוד למען הכלל. יש לו חופש, אבל רק כדי שהוא יוכל לעבוד למען הכלל. כדי שהעבודה למען הכלל תבוא מצד עצמו. אבל אם הוא עובד, אם הוא רוצה חופש הפרט כדי לפגוע בכלל, צריכים לקחת לו את החופש. אם לא ניתן לו את הפרטיות שלו, את חופש הפרט, לא יהיה לנו פרטים שפועלים למען הכלל, ולא נוכל לשכלל את הכלל, כי הכלל משתכלל על פי פרטיו. כמו למשל, יש לי ידיעה כללית על משהו, וברגע שאני מבטא אותה על ידי פרטים, למשל אני אוהב את חברי, ואני פועל עם פרטים כדי לבטא את אותה אהבה. הפרטים מגלים את אותו כלל. הבאתי מתנה לחברי, עשיתי לו מצב רוח בדבר כזה או אחר, נתתי לו אווירה של קדושה, של רצון לאמת, וזה עושה לו מצב רוח. אז כל הפעולות הקטנות האלה באות לגלות את הכלל. האם צריך להיות חופש לפעולה הפרטית הזאת? ודאי. גם בפעולות טכניות. כשבן אדם עושה פעולות חלוקיות, למשל הוא בא, רופא שיניים נאמר, הוא בא לטפל בשיניים של האדם. או שהאדם לוקח רעיון ורוצה לנתח אותו. או חייט שרוצה לתפור חליפה. האם הפעולות החלקיות
נצרכות, האם צריך לגזור את הבד, האם צריך לטפל בשן מסוימת, התשובה היא כן, ודאי שצריך. הפרטים האלה חשובים, אבל בתנאי, אני נותן להם את החשיבות, בתנאי שהם באים למען הכלל. אבל אם באים לעצמם, אם לקחתי את הפאזל וחילקתי אותו לחלקים, וכל חלק רוצה לפעול לעצמו, אז ויתרתי על הקוליות. אז כל מה שחילקתי לפרטים יוצר פגם, והוא ודאי זדון גדול מאוד, או שגגה, והוא לא תורם לכלל. אז כל חופש הפרט, למה הוא נועד? רק כדי לתת לפרט אפשרות לפעול למען הכלל מצד עצמו, כדי לשכלל את הכלל. אבל אם לא, צריכים לקחת ממנו את חופש הפרט. התשובה החילונית, שאתה יכול ליהנות כל זמן שאתה לא פוגע במישהו אחר, היא שקר וחז"ל. מדוע? כי אם אתה פועל רק את הפרט שלך, אז אתה לא תורם לכלל. ויש פרטים שהם לא שייכים לכלל. אלא בתנאי שהם עושים פעולות מסוימות כלפי הכלל. אם הם לא מתלבשים במקום הנכון שלהם, אז הם לא תורמים לכלל. למשל, ליהנות זה דבר חשוב מאוד, אבל זה חייב לשבת במקום הנכון בפאזל. זה חייב ליהנות רק מטעם אהבת השם, או רק מטעם אהבת הכלל, אבל ליהנות מטעם אהבת העצמי, הפרטיות שלי, היא ודאי דבר לא נכון. לכן כל הקשר הזה בין הפרט לבין הכלל, הוא כמו הקשר בין הבריאה לבורא, כמו קשר בין נקבה לזכר, כמו בין רגש לשכל, כמו בין גוף לנשמה. זה קשר שיכול להעביר לנו את כל התורה כולה. והכלל המחייב אותנו הוא שהפרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. ולכן אנחנו לא דנים לפי הפרט, אלא העולם נידון אחר רובו, והיחיד נידון אחר רובו, דהיינו אחרי מה שהוא פעל למען הכלל. עכשיו אמרנו שדנים את האדם לפי הכלל, שהפרטים של הפעולות שלו יוצרים אותו. למדנו שהפרטים לא יוצרים את הכלל, שהוא קיים, שהם רק מגלים אותו. איך זה מתקשר פה למה שאמרנו? שאם אני רוצה לשפוט את הפרט, אז אם הוא מגלה את הכלל, אם הוא בא לגילוי הכלל, אז אני שופט אותו לטוב. אפילו שהוא מצד עצמו דבר שלילי. אבל אם הוא לא מגלה את הכלל, והוא מגלה רק את עצמו, והוא אומר, אני לא פוגם בפרטים אחרים, שכל פרט יעשה מה שהוא רוצה. הוא אומר, יש חופש לפרט. החופש של הפרט הוא רק לדבר אחד, וזה חופש אמיתי. חופש אמיתי זה לא שכל אחד עושה מה שמתחשק לו, החופש הוא שהוא יוכל לעשות מה שנכון. בשביל זה נותנים חופש. חופש נותנים כדי שתהיה עצמאות לעשות מה שנכון. לא נותנים חופש כדי שכל אחד יעשה למען עצמו. האדם הוא לא מטרה בפני עצמו, כמו שכותב את איין רנד. אלא המטרה הוא אמצעי לכלל. האדם הוא לא בא למען עצמו. וזה ההבדל בין אנוכיות לבין אהבה. באהבה הפרט צריך לפעול למען הכלל. בזוגיות או במשפחה זה ברור שהפרט צריך לפעול למען הכלל, כלל המשפחה. כי אם כל אחד יפעל למען עצמו, תתפרק המשפחה. לכן אני לא מבין כל כך את השאלה שלך. מה שאמרנו נוגע בדיוק לדברים האלה. שהפרט צריך לגלות את הכלל, הוא לא בונה אותו, הוא רק מגלה אותו. לכן הוא צריך לפעול כדי לגלות אותו. לא פועל כדי לגלות אותו, אלא הפעולה שלו סותרת את הכלל, את גילוי הכלל. אז אני שופט אותו לרע, אבל לא שופט אותו מצד עצמו. זה קל להבין את זה, ולא רוצים לקבל את זה העולם. למרות שבלשונם החיצונית אולי כן. אבל כשבאים
לצעוק חופש הפרט, לא רוצים לקבל את זה. או כאשר יוצאים במנטרה החילונית הקבועה, שכל אחד יעשה מה שמענה אותו בתנאי שלא יפגע בשני, אז הם לא מוכנים לקבל את זה. מדוע? רק בגלל התאווה, שהם פוחדים שיקחו להם את תאוותם הפרטית. שיגידו להם, תאוותך הפרטית כבר לא יכולה להתקיים אם היא לא משויכת לכלל. אז שמים ראש, נגיד שמים רב, או ראש אחר, ואומרים לו, עכשיו אתה צריך לפעול רק לפי הראש. מה פתאום? מה, אני לא אעשה מה שאני רוצה? חופש הפרט. אני צריך ליהנות. אומרים לו, לא. אתה לא יכול ליהנות. אותו דבר אדם עם עצמו. אדם עם עצמו אומר, יש לי מטרה, כל הפרטים, כל הפעולות שאני עושה, כל פעולה ופעולה, צריכה להיות למען המטרה הכללית. אם היא מגלה לי את המטרה הכללית, דבר מצוין. אם היא אינה מגלה לי את המטרה הכללית, דבר רע מאוד. למרות שמצד עצמה יכולה להיות דבר יפה מאוד. אבל אדם רוצה בכל רגע ורגע ליהנות, ולפעמים צריך למשל לסבול. לסבול זה דבר טוב? לא. לסבול במסגרת של הנאה כללית זה דבר טוב? מצוין. האם אני מוכן לסבול? לא תמיד. תשאלו ילד קטן. האם הוא מוכן לקחת את התרופה שמראה לו, כאשר זה מבריא אותו? האמא שרואה את הכלל רודפת אחריו תעשה ככה. והוא אומר, איזה רעה אמא שמכריחה אותי לעשות את הפרט הקטן הזה שהוא כל כך שלילי. אבל יש ילדים כאלה גם בני 20, 30, שיושבים בשעה מסוימת מול מסך המחשב, ופועלים עם פרט אחד, ואומרים, הפרט הזה מענה אותי, טוב לי, אבל האם הוא תורם לכלל של הרצון שלי כאדם או לא? אם לא, אז הפרט הזה הוא לא טוב. איך אני שופט אותו ברגע שאני נמצא בסיטואציה הזאת? האם על פי הכלל או על פי הפרט? אם אני רוצה לשפוט אותו על פי הכלל, יכול להיות שהרבה מהמעשים שאנחנו עושים לא יעשו. אבל אם אני שופט אותו רק בדרך הפרט, אז אני שופט אותו אם אני נהנה ממנו עכשיו. ואם אומרים לי, רגע, זה מתאים לכלל, זה מפריע לי. זה מפריע לי ליהנות. אני אומר, אל תהיה כל כך קשה, עזוב את הכלל. יש חופש הפרט. איך אנשים אומרים? תהנה מהרגע. הרגע הוא החשוב. מכירים את השקר הנפוץ הזה? תחיה את הרגע. זאת אומרת, אם עכשיו מתחשק לך לראות במישהו, תיראה בו. זה הרגע. מה יהיה אחר כך? מה זה משנה? תהיה הוויה, תחיה את הרגע. זה שקר כל כך נפוץ שאנשים אפילו לא שמים לב איזה שטויות הם מדברים. וזה לא בסתם. זה הכל נטוע בשורשים עמוקים של הקליפה. מה היא רוצה? מה זה לחיות את הרגע? להיות בהוויה, כאילו להיות הבורא עצמו, שלא צריך לפעול את השלילה, אלא רק את החיוב, וממילא אתה מסיר את כל השלילה, והכל לכאורה הוא חיובי, אבל זה שקר. כי יש רגעים שהיות ואנחנו נמצאים במציאות של זמן ומקום, אז אנחנו חייבים לפעול גם את השלילה וגם את החיוב, ורק במקום שבו הם מתקבצים לדבר אחד, שם אתה יכול, שם נמצאים החיים האמיתיים. והחיים האמיתיים לא נמצאים במציאות של זמן ומקום בעולם הזה, ורוצים שבעולם הזה נחיה את הרגע, זה שקר גמור. לכן אדם שעבר עבירות רבות, אבל להשתמש בעבירה לצורך חיובי, אומר לנו פה, הרי שאפילו רשעים גמורים שזכו לתשובה מהעבר נחשבים לצדיקים גמורים, שהעבירות שבידו מלפני התשובה אינן באות בחשבון כלל, כי נהפכו לזכויות. אבל התפיסה החיצונית לא יכולה לקבל את זה. למה? כי לא שופטים אחר הכלל, לא שופטים אחר הפרט. הוא אומר, בסדר, אבל יש לו גם פרטים כאלה. זה הרקורד שלו. אי אפשר למחוק את הרקורד שלו. בטח שאפשר למחוק. צריכים להפוך אותו לשימוש הכלל, גם את הדבר השלילי. אז כל המהלך של האות הזאת התחיל מקוף יוד. לכן הוא אמר לנו שצריך להבין את מה שכתוב במסכת קידושין, דף מן. לעולם יראה אדם את עצמו, כאילו חציו חייב וחציו זכאי, וכן הלאה.
על זה שאלנו שאלה. איך יכול להיות שיכתוב לנו דברים כאלה שהם קשים מאוד? מכיוון שכתוב בתורה שלנו, מדבר שקר תרחק. איך האדם יכול לראות את עצמו חציו חייו וחציו זכאי, כאשר אדם יודע על עצמו שיש לו הרבה מאוד עוונות ומעט מאוד זכויות, או אף אחי, אפילו שנאמר שחציו חייו וחציו זכאי, אבל כבר עשה עבירה אחת, הוא כבר חציו חייו, יש לו יותר חובה, אבל הוא אומר לעולם, תמיד יראה את עצמו באופן כזה. ולכן זה קשה מאוד. אז הוא אומר, הדברים על פי שטחיותם אין להם הבנה, אבל מה כן צריך להבין? שהברייתא לא מדברת כלל על אדם שיודע בעצמו שעוונותיו מרובים. ללמד אותו לשון שקר ויאמר שחציו חייב וחציו זכאי. אלא מדובר על אדם שכבר יש לו גילוי, שהוא כבר מצא את עצמו בפקיחת עיניים בתורה, שיש לו גילוי, אבל הוא לא צדיק גמור. מכיוון שחסרה לו מצווה אחת, וזה נקרא בינוני. אז מצד אחד הוא רואה שיש לו לכאורה גילוי, לא לכאורה יש לו גילוי. עד שמעיד עליו ידע תעלומות שלא ישוב לכסלו. ולמרות זאת, הוא רואה שעדיין יש לו, נאמר, הרהורים לא טובים, יש לו מעשים שהם לא תמיד טובים. הם לא טובים, אבל ברור שהם לא טובים, כי יש לו כבר גילוי. אז יש לו כבר גילוי של הרע, הוא יודע מה לא טוב. זה נקרא חציו חייב וחציו זכאי. לכן הוא אומר שאם אדם עושה תשובה מהירה, זה לא מספיק. ולכן הוא צריך להיות במצב שחציו חייב וחציו זכאי. ואם יעשה את אותה מצווה אחת, אם הוא לא יזכה למצווה הזאת שהיא מצוות האהבה אחרי מצוות היראה, אז הוא עלול לחטוא שוב. כי מה שכתוב יעיד עליו ידע תעלומות שלא ישוב לכסלו, מדובר על גילוי, ולמרות זאת אומר לנו שהוא תמיד צריך להיות במצב שאל יאמין בעצמו עד יום מותו, עד שהעצמי שלו ימות. וכמו שאומר הרבה שאדם צריך לשנוא את עצמו, את אותו עצמי כוזב, עד שיגיע למצווה הזאת של אהבה. ולא יסמוך עצמו על העדות הזאת שמעיד עליו ידע תעלומות. שהוא עלול לבוא לידי עבירה, וזה אנחנו, לפי המשפט, יכולים לטעות ולומר, כי כתוב עליו מעיד עליו ידע תעלומות, שלא ישוב לכסלו, אבל זה עדות. הוא אומר, אל יסתמך על העדות הזאת. אל יאמין בעצמו עד יום מותו. הוא אומר, אבל יש לי גילוי כבר, אני יודע שזה רע. אפילו שאתה יודע שזה רע, אם לא זכית לכלל, אתה עלול לפעול את הרע מצד עצמו. אבל אין רע מצד עצמו. זה נכון, אבל כלפיך יש. כשתזכה לכלל, אז תוכל להיות צדיק גמור. אבל כל זמן שאתה לא צדיק גמור, שלא זכית למצווה הזאת שהיא מצוות האהבה, אז אתה עלול להיות חוטא. אתה עלול לחזור לכסלך. ואתה יכול להכריע את עצמך לקו חובה. לכן על המצב הזה מזהיר אותנו התנא קמא. שהעולם, זה מסביר לנו את מה שכתוב בקידושין דף מ', שרבי אלעזר בן רבי שמעון אומר, למה יראה אדם עצמו חציו חייב וחציו זכאי? כי העולם נידון אחר רובו. כי הדברים נמדדים על פי הכלל ולא על פי הפרט. זה נכון. בפרטים אתה כבר לא תטעה. כל פרט ופרט אתה תדע אם הוא טוב או לא טוב.
אבל לא לפי זה אתה נידון בסופו של דבר, אתה נידון על פי האהבה, על פי הכלל, ולא על פי הפרטים. זאת אומרת, אתה לא יכול לעלות עם פנקסנות לשמיים. אתה בא עם הפנקס לשמיים, ובפנקס כתוב לך, מודדים לך, עשיתי א', ב', ג', ד', ת', הנה יש לי פנקס, אתה יכול לזרוק את הפנקס שלך לפח, ומה, כל כך הרבה שנים ניהלתי פנקסנות כזאת? אומרים, זה לא עוזר. אתה צריך לראות לאיזה כלל הגעת בחייך. הכלל הוא החשוב, לא הפנקסנות. אתה יכול שיהיה לך 1000 דברים טובים, ודבר אחד רע, דיינו, אתה לא מגיע למצוות אהבה. כל זה בא בשביל האנוכיות שלך, את הכל אתה יכול לזרוק לפח. כי אתה נידון לפי הכלל. לכן צריך להיות לנו מאמץ גדול שהפרט יבוא למען הכלל. תחשבו על תלמיד שבא למורה, והוא אומר למורה, אני עשיתי 1000 תרגילים בבית. אומר לו, הנה, יש לי פנקס, המורה ירד. תראה, 10 מחברות מיליתי בתרגילי חשבון. אומר לו, ואתה יודע לעשות את התרגילים האלה? אומר לו, לא, אבל עשיתי, תראה, יש לי הרבה פרטים. לעומת בן אדם שבא, אומר לו, תראה, אני עשיתי רק 3 תרגילים. ומה עשית בשאר הזמן? שיחקתי, כדורגל, גולות, פוקר, איזה משחק, לא יודע איזה משחקים יש היום בקלפים, אבל שמעתי שהרבה היום. אבל טוב, אני צריך לדון אותך עכשיו, אם אתה בסדר או לא בסדר בתרגילים, בפונקציה הזאת. את מי ידון לקו חובה, ולאת מי ידון לקו זכות? זה שעשה 1000 תרגילים, ידון אותו לקו חובה. למה? כי הוא לא יודע את הכלל. כי הוא נבחן על פי הכלל, יודע את הכלל או לא יודע את הכלל. הרי התרגילים לא באו בשביל עצמם, הם באו בשביל הכלל. ואם לא יודע את הכלל, לא יעזור לו שעשה כל יום ויום מצווה. אלא מה? שהפרטים עוזרים למען הכלל. כי המצוות באות בשביל הכלל, לא בשביל הפרט. לכן כשבן אדם אומר, אני עושה מצווה, לא נהנה. אז מה אם אתה לא נהנה? הנאה זה הכלל. בכלל אתה צריך ליהנות, לא בפרט של כל מצווה ומצווה. אם אתה תלמד לשער את המצווה הזאת לכלל, אתה תוכל ליהנות מהכלל, ולא מהמצווה עצמה, אלא מהכלל שיוצר את המצווה. לכן מזהיר אותנו שאדם חייב כל הזמן להיות קשוב לנקודה הזאת, שהדברים נמדדים על פי הכלל ולא על פי הפרט, שהמחשבה חייבת להיות מחשבת הכללים ולא מחשבת הפרטים, שהפרטים זה מחשבה גופנית והכלל זה מחשבת הנשמה, שהנשמה באה לכלל, לאהבה, והפרט בא לאנוכיות. לכן אפילו שיש לך כבר גילוי גמור, יש לך שכל, יש לך חוכמה, אתה מדען גדול מאוד, תורת הקבלה היא לא מדע. המדע מדבר על פרטים. תורת הקבלה היא תורת הכללים ולא תורת הפרטים. כי הכלל מדבר על אמונה, על אהבה, על נשמה, ואם הפרטים לא באו בשביל זה, אם תורת הקבלה לא באה בשביל זה, אז כל חוכמת הקבלה אפשר לזרוק אותה לפח. כל הפרטים הידועים לך, אתה יכול לדעת את כל הפרצופים, את כל הנשמות. לכן פרט שלא פועל בקבוצה למען כלל, ופועל למען עצמו שהוא יגדל, הוא לא עושה כלום. אפילו אם אדם כבר נהיה אדם רוחני, מתקשר עם הקדוש ברוך הוא ישר, לא עם מלאכים. הקדוש ברוך הוא ישר, ורואה את העתיד, ויודע הכל, ומרפא חולים. הוא יכול להיות אדם רע מאוד מאוד. יכולה להיות לו עוצמה גדולה מאוד, והוא יכול להיות אדם רע מאוד מאוד. למה? כי הוא לא נשפט על פי הפרטים האלה. ובמערב שופטים על פי הפרטים האלה, לא שופטים על פי הכלל. אז לא לשפוט על פי הפרטים. איך נפעל למען הכללים האלה? רק אם בן אדם פועל בתוך כלל, והוא פועל למען הכלל, ואת הפרט שלו הוא כופף לכלל. ואם לא, הוא יישאר עדיין בעבודה של בהמה. לכן תורת הקבלה באה ללמד אותנו את הכלל, את מצוות האהבה, שהיא מצווה אחת היכולה לתת לאדם להיות צדיק גמור. הכלל, האם יש רק את הכלל של האהבה שאליו צריך להגיע, או שישנם עוד תתי כללים שגם אליהם אפשר להגיע? כל כלל נקרא אהבה. אין כלל שנקרא לא אהבה. יש שנאה שמביאה לאהבה. זה פירוד, שנאה זה פירוד.
אהבה זה כלל. יכול להיות לך כלל או אהבה, שזה קוראים לזה כלל, בתוך מסגרת נגיד של סעודה. אז בסעודה הזאת יש לך כלל, יש לך מצב של המשפחה שלך, בתוך זה יכול להיות לך כלל. יש לך מצב של העם שלך, שבתוך זה יכול להיות לך כלל. כל המציאות של הכלל הגדול בעולם בנוי מכללים שכל אחד מהם צריך לפעול למען הכלל היותר גדול. אבל כל אחד מהם נשפט על פי הכלל שלו. זאת אומרת שזה בנוי, צריכים לדעת שאין ישות שהיא עצם אחד. רק הבורא הוא עצם אחד. אלא צריך לומר שיש לנו כלל אחד גדול. והכלל הזה בנוי מאוד כללים. ובכל כלל כזה יש עוד כללים. וכל אחד מהם יש עוד כללים. ואני מצייר אותם כעיגול כדי לומר שהם צריכים לאגד את כל הפרטים שבתוכם. אין דבר כזה שיש רק פרט. אין מציאות רק של פרט. כל פרט, גם הפרט הקטן הזה, הוא כלל, הוא בנוי מכללים. איך הוא יהיה שלם מצד עצמו, הפרטיות שלו תהיה שלמה, אם הוא יפעל למען עצמו, אם הכלל הזה יפעל רק למען עצמו, ולא יהיה פתוח לכלל כולו, אם הוא לא בא לשרת את הכלל כולו, ואני עושה מה שאני רוצה, אז הוא יחטא. לעתים הוא צריך לשכלל את עצמו, כמו שאומרים על אדם שהוא צריך להיות קודם שלם בתוך עצמו, או חלק מהשלמות שלו, של הכלל, הוא יהיה שהוא שלם בתוך עצמו. מה זה שלם בתוך עצמו? שגם בתוך עצמו יבנה את עצמו ביחס לכלל. למשל, בן אדם צריך להיות בריא, אז כל אחד מהפרטים שהוא פועל זה למען הכלל של הבריאות שלו. האם המשפחה בריאה? כל אחד מהפרטים צריך להיות בריא למען בריאות המשפחה, בריאות הנפשית וכן הלאה. זאת אומרת, כל אחד מהם אני יכול להסתכל עליו כדבר פרטי, שבתוכו צריך להסתכל על הכלל שלו, והכלל שלו ביחס לכללים היותר גדולים. לכן יש כללים, גם כללים פרטיים, אבל גם הכללים הפרטיים, כשאני שופט את כל הכלל, אני שופט את זה ביחס לכלל העולם. למשל, יש את העם היהודי, יש את העם החיבי, היבוסי וכן הלאה. יש 70 עמים, ויש את עם ישראל. כל אחד מהעמים נשפט מצד עצמו בכלל שלו, אם הוא הגיע לכלל או לא הגיע לכלל. אבל אחר כך כל העם כולו נשפט ביחס לכלל האנושות, וכן הלאה. אז יש כללים פרטיים גם. אבל כל כלל פרטי, ככלל הוא נחשב לפרט ביחס לכלל היותר גדול. ובתוכו הפרטים הם ביחס לכלל הפרטי שלו. לכן כשבן אדם בתוך הקבוצה שלו אומר, אני רוצה לאהוב את כל העולם, זה שקר. אתה צריך לאהוב כלל אחד יותר קטן, והכלל הזה צריך לפעול כללים יותר גדולים.